יופי. ואני רוצה להראות לכם, בוא נתחיל, זה מדרש, מדרש שכולם יודעים, כולם יודעים את המדרש. מדרש בהתחלת הפרשת השבוע. הנה. ויקחו לי, ויקחו לי תרומה, מושל, אומר מדרש, מושל המלך שאיסה לו בס יחידו. בוא אחד מן המלוכים ונתו לו. ביקש לילך לו לארצי וליטי לאשתוי. קיצור, היא מצאה, זה נראה באמת שהיא מצאה לבד, זה לא היה בשידוך אפילו, אוקיי? אבל בקיצור, היא מצאה חתן. אומר לו, אמר לו, אמר לה המלך, ביתי, ביתי ששאת לו יחידסי, לפרש ממנה איני יוכל. לא אם לא חלטית לו, איני יוכל. לפי שהיא אשתכו, אלא זוי תויבו עשי לי. שכל מוקים שאת אוהילך, כיתוין אחד עשי לי, שעודו אצלכם, שאיני יוכל להניח את ביתי. כך אומר הקדוש ברוך הוא לישראל. זאת אומרת, כתוב כאן במדרש, כתוב כאן במדרש, זה מדרש מפוצן, כי לא יודעים את המדרש, שהתורה נמשלה לבת המלך, וכמו שהקדוש ברוך הוא, כמו שהמלך לא היה יכול להשאיר את הבת שלו אצל החתן, ללכת למדינה אחרת, ככה הקדוש ברוך הוא גם ביקש מכלל ישראל, שהוא נתן להם את התורה, שיבנו לו את בית המקדש. אני התעוררתי, אנחנו, זה ודאי שהמשל הזה, זה נאמר לנו במשל, אבל המשל הזה בא להגיד לנו משהו. אצלי, אתמול בלילה התעוררתי שיש כאן חידוש גדול גדול. אני חושב הרבה פעמים דיברתי איתכם על זה, שהנפש החיים כבר מדבר, שמי שלומד תורה, זה לא סתם לעשות עוד מצווה, אלא מי שלומד תורה, כביוכל, בזה שהוא לומד את התורה, הוא מצליח להידבק עם הקדוש ברוך הוא. הלושן של הנפש החיים, אני רוצה להראות לכם את הנפש החיים הזה. בנפש החיים כתוב ככה. לא הולך לי היום. אומר הנפש החיים. לזה יש האמס, שזו יהיה דרך האמיתי, אשר בזה בוכה הוא יסבור שמי, שבכל איש שיוכין עוד אמץ מללמוד, ראו לו להתיישב קודם להתגיל. על כל פעם זמן מועות, בירס השם תהירו בתארס הלב, לזוודות על חטוסוי מאום כדליבו, כדי שתהי תהירוסוי, כדי שאו תהירו. עכשיו תקשיבו, ויחוון לדבק בלימודו, בו בתורה, בו בקודש ברוך הוא, היינו להזדבק בכל כוחי סוף, לדבר השם זו הלוכו, ובזה הוא דבוק, בו יסבורך ממש כביוכל, כי הוא יסבורך ורצוינו אחד. זאת הנפש החיים הזה, אני חושב שהבאתי לכם 100 פעמים. הנפש החיים הזה אומר לנו שלימוד תורה זה אחרת מכל דבר. כל המצוות, אתה עושה מצווה מה אתה מתקרב כביוכל הקדוש ברוך הוא. אבל מי שלומד תורה, הוא דבוק בו כביוכל. כי התורה זה רצונו יתברך, והרצונו יתברך זכה הדבר הכי קרוב שיש לנו, כביוכל אלוקות בעולם הזה. מי שדבוק בתורה, בדבר הלכה, הוא דבוק בקדוש ברוך הוא. לכן, דוגמה לדבר, יש ממחס קניוני תוירו, ממחת קניינים שצריכים לקנות בכדי ללמוד תורה. באף מצווה אחרת לא מצאנו כל מיני הכנות שמזקקות את האדם כדי שיוכל לעשות את המצווה.
כאן הממחס קניונים הם כאילו להפוך את הבן אדם להיות ראוי למצווה. למה? כי מצוות תלמוד תורה יש לו משהו אחר. כתוב בגמור בברוכס שהתורה זה שימוי סוף של הקדוש ברוך הוא. זה כאילו כביכול השמות, זה מייצג כביכול את הקדוש ברוך הוא בעצמו. ולכן מי שלומד תורה הוא דבוק בקדוש ברוך הוא וכו' וכו'. זה הבנתי עד היום. ולכן הבנתי זה בשביל זה אנחנו יודעים שתלמוד תורה כנגד כולם. תלמוד תורה כנגד כולם זה לא בגלל שזה מצווה יותר גדולה, אלא מבחינת ההידבקות בקדוש ברוך הוא. יש כאילו מקום שאני כביכול נוגע בו ממש, מתחבק איתו. כשאני לומד תורה, אני נמצא איתו ממש. ביושב ברסלוויצ'יק היה אומר תמיד, שהחסידים רוצים להתעלות למעלה, אבל הליטאים מביאים את הקדוש ברוך הוא כביכול למטה. אנחנו לא צריכים להתעלות כדי להידבק בו. אנחנו מביאים אותו למטה, ואיפה? בדל אדמות של הלכה. בלימוד התורה אנחנו בגופנו, כאילו, מדבקים בו. זה הבנתי עד אתמול. אתמול אחרי שקראתי את המשל עוד הפעם, אז ראיתי עוד דבר אחר. יש עוד מפגש שיש בין אדם לבין יוצרו בלימוד תורה. והמפגש הזה הוא לא בלימוד עצמו. מה אני אסביר? מה אני מתכוון להגיד? כתוב כאן במדרש ככה, שכביכול התורה היא הבת של הקדוש ברוך הוא. נכון? וכשבן אדם מתחתן, כשהחתן התחתן עם הבת של המלך, אז הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אני לא יכול לעזוב אותה. לכן מה? אני חייב ללכת איתה. אומר מדרש, אותו דבר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לכלל ישראל, נתתי לכם את התורה, והיא כביכול כמו הבת שלי. וכשאתה מתחתן איתה, לא יכול להיות שאני לא בא. אני חייב לגור לידכם. ביקטוטנו, תעשו לי איזה מקום קטן שאני יכול לגור איתכם. זאת אומרת, כאן כתוב עוד דבר, חוץ מעצם הלימוד, שזה שאתה לומד, ואתה משיג את רצונו יתברך, שזה לבד גורם לדבקות בקדוש ברוך הוא, כמו שנפש החיים כתב, יש עוד דבר, וזה כשבן אדם לומד את התורה, כשבן אדם לומד את התורה וכביכול על ידי הלימוד, הוא מביא את התורה אליו, אומר לה, קדוש ברוך הוא, אני לא יכול להישאר לבד. אני חייב לבוא איתכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עושה דירה אצלנו. הוא קובע דיורים למטה אצלנו בעולם שלנו. למה? כי כשבן אדם לומד את התורה, וכביכול הוא מזדבק, הוא מתחתן עם התורה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול להישאר לבד למעלה, אני רוצה לבוא איתכם. זאת אומרת, כביכול הקדוש ברוך הוא נמצאת איתנו בשתי אופנים שונים. אופן אחד, על ידי עצם הלימוד, שהלימוד זה דבר הלכה, ורצונו יתברך, אז רצונו והוא זה דבר אחד, לכן אני דבוק בו על ידי הלימוד, אבל יש עוד דבר, על ידי זה שאני לומד את התורה, אז הקדוש ברוך אומר, אני חייב לבוא איתכם למטה. ומעניין, בסוף הנפש החיים, בסוף הנפש החיים, אחרי כל ה-30 פרקים, שהוא מדבר על הדבקות שיש ברצונו להתברך, בא נפש החיים בסוף הפרק, והוא כותב ככה, בסוף זה ממש הסוף של הספר, ומעט חורבן בית מקדשנו וגילו הבונים מעל שולחן אביהם, שכינה סקפוידה יסבורך עוז לו, ומצלח כל בקוויוכל ולהתגיע, ואינשור רק התוירה הזויס, כשישראל עם הקוידש מצפצפים,
ומהגים בו כראוי, הן הימו לו למקדוש מעט. כשהם לומדים את התורה, הם הופכים להיות מקדוש מעט. ושוירה אימוהם, ופורס את כפה עליהם כביכול, כמאמרם בפרק כמה ברוכס, בימשכו להביס המקדוש, אין לו אלא קודש ברוך ובאילומוי, אלו אבא עמש הלוכה. זה משהו אחר, בסוף הוא כותב, בסוף ממש במילים האחרונות של הספר, אז הוא כותב, הוא כותב, ובעסק התורה, הוא עושה כביכול דיר אלוהי להסבורך בתחתונים, לשכן כבודי בארץ, בארץ יסבורך שמוי. זאת אומרת, כתוב כאן בנפש החיים, מה שמעתי לך, ששני דברים, יש את גם מה שאתה דבוק בו, בגלל הלימוד בעצמו, כי הלימוד זה, לצוינו יסבורך ואתה דבוק בו, אבל יש עוד דבר גם. וזה שהקדוש ברוך הוא אומר, אם התורה נמצאת אצלך, אני לא יכול להשאיר אותה לבד. אני חייב לקבוע את דירתי למטה. זה, ויקחו לי תרומו. ויקחו לי תרומה, הכוונה היא, לי לשמי, אומר המדרש, מה הכוונה לשמי? בשבילי. תעשו את המקדש בשבילי, כי אני לא יכול להישאר למעלה, כשהבת שלי שהיא התורה למטה. איפה נפקא מינה בשני הדברים האלה? רבותיי, אני אסביר לכם. בואו נחזור למשל. מה קורה מלך שיש לו בת? והבת מתאהב בבחור ומתחתן עם בחור. ואז הבחור אומר, תשמע, אנחנו רוצים ללכת לטיול לתאילנד. לא יודע, זה מה שמקובל כאן בזה, בארץ, כשעוד הלכו בטיולים. עוד לפני הזה, הלכו לתאילנד או למשהו, אני לא יודע איפה שהם הלכו, כל מיני מקומות שאפשר לקנות פטריות משונות, כן? אז הוא אומר, אני רוצה ללכת לתאילנד, אז מה אתה חושב שהמלך היה אומר לו? אני לא יכול, אל תלך לבד, אתה לוקח את הבת שלי, אני רוצה ללכת איתכם לכל, אני רוצה ללכת איתכם גם לתאילנד. לא, לא, לא נראה לי. המלך בא ואומר, אתה קובע דירה במקום אחר. אתה הולך מפה. אתה קובע דירה במדינה אחרת. אתה עובר לאמריקה. אני לא יכול לדעת שהיא נפרדת ממני. תבנה לי מקום לידכם. זאת אומרת, אם הוא היה הולך סתם לטיול, אם הבת של המלך הייתה הולכת לטיול, הוא לא היה הולכת איתה לכל מקום. זה בגלל שהיא קבעה מקומה במקום אחר. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב לבוא דיורים. המלך אומר, אני עובר דיור. איפה הנפקא מינה גדולה? מי שלומד תורה, אני אף פעם לא הבנתי, בחזל התורה בברוכס ובהרבה מקומות, שמדברים על המעלה של קביעות מוקים ללמוד. יש קביעות מקום ללמוד, או אפילו קביעות עיתים. קביעות עיתים, הכוונה היא כתוב בחכמנו, זה לא סתם לקבוע 10 דקות ביום, אלא אותה שעה כל יום. קביעות עיתים לתאר, הכוונה לקבוע אותה זמן. קביעה סמוק עם הכוונה שיש לי בית המדרש איפה שאני לומד, וכתוב מעלות עצומות על מי שקובע מקום ללימודו. בין אם זה בהזמן, בין אם זה המקום. רבותיי, כל זה בנוי על המדרש כאן. כל מי שלומד תורה, הוא דבוק ברצונו יתברך, ודאי. אבל יש עוד עניין, שהקדוש ברוך הוא אומר, בא ואומר, אני יורד בעצמו, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, הוא אומר, אני יורד אליכם. אני רוצה לדור לידכם, בתנאי אחד, אבל רק בדבר אחד אני אבוא. אם אני יודע שהבת שלי קבעה דיורים במקום אחר, אז אני אבוא אחריה. מי שלומד תורה, אפילו אם הוא לומד בהצמדה ובעיון, אבל זה בגלל קביעות עיתים, או בגלל קביעות זמן,
אז המעלה של המדרש שלנו, שהקדוש ברוך הוא קובע דיורים למטה, הוא אומר, אני רוצה לדור איתך, זה לא יהיה. זה לא יהיה. הדבר הזה הוא אך ורק בקביעוס איתים ובקביעוס מוקרים. זה רק אז הקדוש ברוך הוא בא. וברוך השם מצאתי זה בתיקון הזוהי המפורש, שהתיקון הזוהי אומר, מי שקובע מקום ללימוד, בזה הוא זוכה להשלוח השכינה כמו במשכן. למה? כי זה מה שעשיתי. כשאני קובע מקום אחר, אז הקדוש ברוך הוא בא ואומר, אני רוצה לדור איתכם. המדרש כאן בא לגלות לנו דבר מדהים. מי שיושב ולומד את תורה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב לבוא לדור איתכם. זה לא הדבקות שיש על ידי הלימוד. זה רק כיוון שהוא לומד, אז הקדוש ברוך הוא בא ויושב וגר איתו. ברבך כתוב בירחיים, הזכרנו את זה כמה פעמים, שמי שלומד תורה בלי אהבה הראוי, ובלי הכבוד הראוי, אז הוא כאילו מגרש את הקדוש ברוך הוא מעולם שלנו, כי אין לו מקום לדור בו. כשאנחנו לומדים, אז הקדוש ברוך הוא קובע דירה למטה, אבל כשאנחנו חסר לנו את הלימוד, אז אנחנו מגרשים אותו. אין לו איפה לחיות יותר בעולם הזה. אז מה הקורונה עשה לנו? חסר לנו את הקביעות מקום. לימוד אנחנו יכולים לעשות. כל אחד לומד. בטוח שלומדים. אפילו מנסים ללמוד בקביעות. אבל הקביעות סמוקים אין. הבייש שלימדים ביתרו אין. כל בייש שלימדים ביתרו, אז הקודש ברוך הוא משרש חינוסי אולוף. זה חייב להיות בייש שלימדים תרו. כאילו התורה קבעה דירה במקום חדש. ושנזכה כולנו לחזור למצב שאנחנו יכולים לתת מקום לקביעות ללימוד התורה, וכביכול לחייב את הקודש ברוך הוא, שהקודש ברוך הוא מסעווה לבת שלו לתרה, ושיקבע שוב את דירוסי למטה. אבל הקורונה כביכול עקר את השכינו מהדירו בלמטו. נזכה לביאס ויל צדק. אמן.